היא תהיה כל יום, כל היום, פי 10, פי 20, פי 200, עד שהוא ילך הביתה. ב7 באוקטובר, בין השמשות, כשנסעתי לאט על כביש 232 וחלפתי על אתר מסיבת הנובה, אתר בו גופות חברינו, אחיותינו ואחינו היו מוטלות סביב סביב. נאור בי רגש חדש, רגש קשה, רגש המלווה אותי גם כיום. רגש איתו אני קם בבוקר, רגש עמו אני הולך לישון בלילה, ולרגש הזה קוראים זעם. זהו זעם עמוק, זעם בסיסי, זעם מהותי, זעם המדרבן אותי ואת כולנו לעמוד כאן הערב. זעם בגללו נשבענו כולנו להציל את ישראל ויהי מה. הזעם הזה הוא לא רק על הרצח הנפשע של חברינו. הזעם הוא לא רק על ההשפלה הנוראה שספגנו. הזעם הוא על ממשלה עבריינית, הממשלה של ישראל, שהביאה עלינו את האסון הנורא הזה. ממשלה שמאז ינואר שנה שעברה עשתה ועושה הכל על מנת לבסס את חזונה המושחת, הלאומני, הקיצוני והאלים, תוך נחישות מופרעת וחולנית להרוס כל שריד לתפיסת עולם דמוקרטית, ליברלית, חופשית, סובלנית, יהודית אמיתית וביטחונית אמיתית. השבוע נציין 5 חודשים מאז התרחש המחדל הגדול ביותר בתולדות ישראל, מאז השבת השחורה ההיא. 134 מחברינו, נשים, גברים, חיילות וחיילים, מבוגרים, תינוקות, צעירות וצעירים, שהופקרו על ידי הממשלה הזו, עדיין נמצאים בשבי מרצחי החמאס. העצרת הזו היא במידה רבה מאוד עבורם. אנחנו כבר עשרות בשנים משלמים מחיר כואב על הגנת המולדת מפני האויבים שלנו ועל שמירת הצביון הישראלי, הדמוקרטי, הליברלי והיהודי האנושי של המדינה. אבל חבורת המושחתים המשיחיים וחדלי האישים בממשלה מבזבזים את כל ההישגים. הם לא מסוגלים להציב יעדים מדיניים, הם לא מסוגלים לשחרר את החטופים, הם לא מסוגלים להחזיר הביתה 2 חבלי ארץ שננטשו. במקום לעשות את מה שצריך, הם עושים הכל כדי לשמור על השלטון, והם עושים את הדבר היחיד שהם יודעים, להסית ולפלג. עידן השקר וההסתה מסתיים. עידן ההכרעות החל. בעידן ההכרעות אנחנו נציל את המדינה. אני רוצה לפנות מכאן לכל אוהביה של המדינה ולכל מי שנשבעו להגן עליה ולשמור עליה מפני מבקשי רעתה מבית ומחוץ. רדו מהגדר, רדו כבר מהגדר לכל הרוחות. אין מקום רע יותר מלשבת ביציע. אין מקום מסוכן יותר מלשבת רגל פה ורגל שם. אנחנו ששכלנו את מיטב חברינו בשדות הקטל של לבנון, באינתיפאדה הראשונה והשנייה, באין ספור מבצעים ברצועה, בגדה ובהגנה על המדינה ואזרחיה, אנחנו ועוד רבבות של צעירות וצעירים החרדים לגורל ישראל נוביל את המערכה להשבת נשמת אפה של המדינה וצדקת דרכה.
אנחנו שראינו, חווינו, נשמנו את אסון אוקטובר, את ההפקרה וההפקרות, לא נשב מנגד, לא נשב מנגד. בקול גדול נזעק, בקול גדול נזעק, אחדות כן, התבטלות לא, פלורליזם כן, גזענות לעולם לא, דמוקרטיה כן, פשיזם לא, ליברליזם כן, משיחיות קנאית לא. המאבק שלנו הוא על תקומת ישראל, על תקומת חבלי המולדת שהופקרו וננטשו על ידי הממשלה, על השבת החטופים עכשיו ומיד, על השבת הערכים של גאווה בריאה, שלטון חוק, מנהל תקין, אחווה, שוויון ודרך ארץ. הגיע הזמן לבחירות עכשיו ומיד. הגיע הזמן להפיל את הממשלה עכשיו ומיד. הגיע הזמן לאחד את המחנה הליברלי-דמוקרטי עכשיו ומיד. לא נחזור על טעויות העבר שהביאו לכינונה של הממשלה הנוראה הזו. מי שממשיך להכשיר את בן גביר, סמוטריץ' ונתניהו לא יוכל להיות חלק מאיתנו. למען הנרצחות והנרצחים, הנופלות והנופלים, אלפי הפצועים, למען החטופות והחטופים, העקורים וחסרי הבית, ולמען כל הנשמות הפצועות, למען עצמנו, לתפארת מדינת ישראל, אנחנו חייבים לנצח. וביחד, רק ביחד, אנחנו ננצח.